מרים שפירו נולדה בשנת 1923 להורים יהודים ממוצא רוסי. סבא שלה היה רב, אבל ההורים שלה חיו חיים חילוניים. אבא של שפירו היה אומן ואינטלקטואל שפנה לפוליטיקה סוציאליסטית ולארגון פועלים. אמא של שפירו הייתה עקרת בית וציונית, והיא עודדה את הבת שלה לפתח קריירה כאומנית. שפירו קיבלה בבית דוגמה לאקטיביזם פוליטי וחברתי, הדוגל בחתירה לצדק ולשוויון, והעתיקה את המאבק המעמדי של אבא שלה למאבק נשי. כפי שראינו ביחידה הקודמת, בשנות ה-70 הזהות היהודית של שפירו לא באה לידי ביטוי באומנות שלה. אבל בשנות ה-80 וה-90 היא כבר נתנה לה ביטוי כיהודייה חילונית וכצאצאית למהגרים מרוסיה. למשל ביצירה גולם, שהרעיון שלה לקוח מהפולקלור היהודי, ובחלונות הזכוכית שיצרה לבית הכנסת שולום בשיקגו, שמתארים את 4 האימהות המקראיות. החלונות האלה גם מייצגים את הקשר שלה לקהילה היהודית. העיסוק הגלוי בנושאים יהודיים ביצירה שלה בתקופה הזו הוא חלק מתופעה כללית שהתרחשה בארצות הברית בשנות ה-80. התעניינות גוברת בנושאים יהודיים בקרב אומנים יהודים. אלו היו השנים שלאחר הפריחה של תנועות השחרור שעוררו ועודדו את הגילוי והחשיפה של הזהות הייחודית של הפרט. עכשיו הייתה התעוררות של פוליטיקת הזהויות. בתהליך הזה נחלש האתוס שהתמקד במה שהיה משותף לכלל האמריקאים, ובמקומו צמח אתוס רב-תרבותי שנותן ביטוי לייחוד של קבוצות הזהות השונות בחברה. פוליטיקת הזהויות עוררה את היהודים לתת ביטוי פומבי למאפיינים היהודיים שלהם ולחוויה היהודית בארצות הברית. ובהתאם לזה האומנים היהודים התחילו להבליט את מה שמייחד אותם כיהודים ביצירות שלהם. בסרטון הקודם דיברנו על סדרות שיתופי הפעולה המדומיינים של שפירו משנות ה-70. אחד משיתופי הפעולה הבולטים שלה בסוף שנות ה-80 ותחילת שנות ה-90 היה עם האומנית המקסיקנית פרידה קאלו. קאלו בחנה דרך דיוקנאות עצמיים את הזהות שלה ביחס למודלים חברתיים של נשיות, גבריות ולאומיות. והציגה את עצמה כאישה, ראיה, מאהבת, אומנית, מקסיקנית ופעילה פוליטית. נראה שהבחירה של שפירו בקאלו היא טבעית. קאלו היא אחת מהאימהות הגדולות של האומנות המודרנית. היא מקור השראה עצום. אבל כששפירו נשאלה מדוע היא בחרה בפרידה קאלו, אחת התשובות שלה הייתה שקאלו הייתה חצי יהודייה. ואת הפנים של קאלו היא תיארה כחזקות, יפות, לטיניות, יהודיות, עם עיניים חודרות ופה חושני. אביה של פרידה קאלו, ווילם קאלו, היה יהודי ממוצא גרמני-הונגרי שהיגר למקסיקו בסוף המאה ה-19. הוא שינה את שמו לשם הספרדי גיירמו, ונעשה צלם חשוב שתיעד את המורשת האדריכלית של מקסיקו. היסטוריונית האומנות גנית טנקורי טוענת שברור שלקאלו עצמה היה עניין בשורשים היהודיים שלה, כחלק מהעיסוק שלה בזהות. ביצירות פרידה ואני וחממה, שפירו מציירת את פרידה קאלו. זו פרידה בדיונית. נראה שפניה של פרידה קאלו מעורבבות עם פניה של שפירו עצמה. ההזדהות איתה כאומנית, כאישה וכיהודייה היא כל כך גדולה עד שהיא ממש מתאחדת איתה. בציור של שפירו, קאלו יושבת כשהיא מוקפת בפרחים, בחפצים ובסמלים של החיים המקסיקניים שלה. היא נראית כמו אלילה. הדימוי הזה, שמבוסס על דימויי לידה אצטקיים, מתחזק בזכות פסל שמונח לצידה. יכול להיות שהדימוי של האלה היולדת היה השראה גם ליצירה אחרת של קאלו, הלידה שלי. אחת המשמעויות שאפשר לחלץ מהציור הזה, היא שקאלו מציגה את עצמה, יולדת את עצמה כאמנית. וההיבט הזה של עצמאות אומנותית נשית היה חשוב מאוד לשפירו. אומנית יהודייה נוספת שעניינה את שפירו הייתה הציירת סוניה דלוני. דלוני הייתה מהמייסדות של תנועת האורפיזם, שקמה בעשור השני של המאה ה-20, מעין גרסה דינמית וצבעונית של הקוביזם. היא הייתה גם מעצבת אופנה, מעצבת במה אוונגרדית ומעצבת פנים. הדמות של דלוני מופיעה בסדרה נוספת של שיתופי פעולה המדומיינים של שפירו, שבה היא שילבה את דמותן של האומניות הגדולות של האוונגרד הרוסי של תחילת המאה ה-20. בעבודה עם הרוסיה, קולאז' גדול ממדים בצורת מניפה, שפירו מציגה את האומניות הרוסיות סביב הטבעת החיצונית. שפירו הזדהתה עם כל האומניות הרוסיות של האוונגרד, בגלל היותן אומניות גדולות מעבר וגם בגלל המוצא הרוסי שלה עצמה.
אבל מתוך כל האומניות הרוסיות האלה, היא הזדהתה בעיקר עם דלוני היהודייה. דלוני ממוקמת מצד שמאל למטה, בדיוק מול הדמות של שפירו עצמה, שמחופשת לגברת ויקטוריאנית. הקשר הפיזי שיוצרת בינה ובין דלוני מעיד על הזדהות מרובת רבדים, אומנית, רוסייה ויהודייה. בשנת 1997, לאחר שאימא של שפירו נפטרה, היא יצרה סדרת עבודות שבהן היא המשיכה לפתח את אילן היוחסין האמנותי שלה, והתמודדה באופן הישיר והגלוי ביותר עם הזהות היהודית שלה. הקולאז', ההיסטוריה שלי, נראה כמו בית שמחולק לתאים קטנים. מזכיר את היצירה בית הבובות הפמיניסטית. בכל אחד מהתאים שתולים מהן זיכרונות מקוטעים של השושלת התרבותית היהודית והאומנותית של שפירו. למעלה בגמלון, המנורה. אחד מהסמלים המרכזיים של העם היהודי. המילה יהודייה חוזרת בתאים 3 פעמים, בגרמנית, בצרפתית ובהולנדית. גם מגיני דוד בצבעים אדום וצהוב, שמזכירים את הטלאי הצהוב שהיהודים היו צריכים לענוד בזמן השואה, חוזרים כמה פעמים. מצד ימין למעלה מופיע תצלום של מגדל החיים במוזיאון ארצות הברית לזכר השואה. במגדל הגבוה במוזיאון תלויים אלפי צילומים של יהודים מלפני מלחמת העולם השנייה בעיירה ליטאית. רוב היהודים שנראים בתמונות נרצחו. למטה יש דמות שצועקת שפונה אל המילה יהודי ואל המגן דוד. על הציר המרכזי של הבית יש תמונה של האומן היהודי ממוצא רוסי מרק שאגאל בזמן שיעור אומנות. את הנוכחות האומנותית הנשית שפירו יוצרת עם תצלום של פרידה קאלו ועם תצלום של חברות האוונגרד הפריזאי של תחילת המאה ה-20, הסופרת האמריקאית ואספנית האומנות גרטרוד סטיין ובת הזוג שלה אליס בי טוקלס. שתיהן היו יהודיות ונשים פורצות דרך באומנות ובחיים שלהן. באחד התאים שפירו גם מציגה את ההיסטוריה היצירתית ביתית של נשים יהודיות באמצעות כיסוי חלה שעליו רקומות המילים אשת חיל. שפירו מחברת את עצמה לתוך ההיסטוריה והתרבות היהודית האלה כשהיא שותלת בקולאז' את הציור מלא החיים שלה רז מטז של דמויות רוקדות. בעבודה ההיסטוריה שלי שפירו יוצרת איחוד בין מגוון הזהויות שלה, אומנית, אישה ויהודייה אמריקאית ממוצא רוסי.